האקשן שאנחנו רואים פה, זה לא נראה בבורסה שנים על שנים. אני חושב שזה רעיון טוב, ואני מקווה שיהיו תערוכות כאלו בעתיד. שבוע יפה מאוד, יש מפגש של הרבה מאוד קניינים. אני לגמרי בעד שנמשיך לעשות את זה כל כמה חודשים. מקום מאה אנשים, מאה קניינים. עשה טוב לענף היהלומים, הוא גם הביא חיוך לאנשים. אני אעשה את זה עוד פעם, אני ברצון אני אבוא עוד פעם. אחד המיזמים החשובים, אם לא החשוב ביותר שנעשה אי פעם בענף היהלומים. People bought, people sold, I think in general is a very very positive thing. And I think that the Israelis are doing a good thing and the Americans are also doing a good thing. They should have lots of הצלחה. מזל וברכה. זו יוזמה מאוד נכונה ומאוד יפה, ושימשיכו לעשות את זה כל 3-4 חודשים. This is going to turn the business into a different dimension. אני מקווה שזה יתקיים כמה פעמים בשנה. יישר כוח לכל מי שנטל חלק בזה, ואנחנו ממש מחכים לפעם הבאה. Everybody here are כל מבסוטים.